ב-11 למרץ לקחו אותנו, עשו עוצר, איזה לקחו שנה? אותנו עם הרכבת המוות לסקופליה. יום אחרי זה, זה נודע לי אחרי המלחמה, זאת אומרת, יום אחרי זה, איפה הקהילה היהודית, בפינה היה איזה חנות שהיה מוכר משקאות חריפים. היו קוראים לו צרבנקו. הוא היה אנטישמי, איזה אנטישמי היה. הוא היה מרביץ לילדים שהיו רואה אותם, שמסתובבים, מסתובבים, זורק אותם לבית, מכות וזה הכל. היה מקלל והכל. מה הוא עשה? יום אחרי שלקחו אותנו לשואה, הוא פתח בכוח את הדלת של איך אומרים? של הקהילה היהודית, עם כמה שוטרים, הלכו לשם, מי יודע מה שהוא עשו, לקחו את ה... הוא לקח את הבגד של הרב, הלביש את הבגד של הרב, שם פה מגן דוד, ועשו ככה בצחוק, צוחקים, וצילמו. הוציאו אותנו החוצה, היה איזה גשם, דק דק כמו קרח, קר מאוד. במרץ שם זה קר מאוד. ישבנו שם בחוץ, נשארנו שם עד 12, מ-4 עד 12. אחר כך, כשאספו את כולם שם, היו אזורים אזורים של היהודים. כל האזור שלנו זה לא רחוק מהבית שלי. האזור זה היה בית אחר. בקיצור, הביאו אותנו ברגל לרכבת. באתי לרכבת, באנו לרכבת, התחילו להיכנס בפנים. אני אחרון רציתי, לא ביארתי. אחד שהיה הבוס שלה, הוא היה לא רק הבוס, אלא היה מנובל גדול, אנחנו הכרנו אותו, שהוא היה ראש העיר של העיר שלנו, שבא מסופיה. התחיל לצוק, תבדקו על הבחורות, אפילו בשדיים, אפילו למטה, בכל המקומות, וזה, וזה. את מבינה? אני אמרתי לעצמי, אך, אם אני ציפור, אם אני עברה, אני יודע מה אני אעשה לך. את חושבת שאני לא תפסת אותו? תפסתי אותו, אבל תפסתי אותו אחרי המלחמה. אבל לא היה לי סכין. ישבתי עם החברים שם, באיזה בית קפה, הייתי חייל אז. תפסתי, אבל לא לקחתי סכין. אם הייתי לוקח סכין, הייתי מכניס לו. מה שיהיה, יהיה. באתי עם כולם, והלכנו ברגל, באנו לרכבת. אחר כך אני נכנסתי בסוף, נכנסתי לרכבת. 100 על כל קרון. 3,000 יהודים. לא היה מה לעשות. עכשיו גמרנו. נסענו. זה 7 שעות בדרך כלל נוסעים, מהעיר שלנו לסקופליה. נסענו מ-6 בערב עד 8 בבוקר הגענו לשם. בדרך, שעתיים לפני סקופליה, יש ולס, עיר ולס קוראים לזה. על מה אני עשיתי? הקרון שלי, שלנו, היה ככה, לא היה מפתח, איך אומרים? לא היה מחובר? לא היה מחובר, רק ככה היה. מה אני עשיתי משם? לדעת, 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 פתחתי. פתח את הדלת, יצאתי החוצה, אבל לא רצתי. אם הייתי רץ... היו רואים אותך. כן, הפטנט שלי לא לרוץ, ללכת ככה. כנראה כשקפצתי, השוטר הוא ראה אותי. תקף הוא רץ, תפסתי. לאן אתה הולך? מה קרה? לקנות סיגריות. מה זה סיגריות? מה זה? הכניס להרביץ לי, הכניס אותי בחזרה. נכנסתי שם, פתאום אני רואה שבא אמבולנס. אמבולנס, אני עומד על יד אמבולנס, והכניסו סקנה אחת עם ארוכה. אלונקה. ועוד זקן, ועוד סקנה, ואחד הייתה
אני הכרת אותה מהעיר שלנו, שהייתה בהיריון, הייתה צריכה ללדת. איך שהלכו, השוטר הלך מצד זה, לא, הנהג הלך מצד זה, השוטר מצד זה, אני פתח את הדלת, טרה, נכנסתי בפנים. באמבולנס? כן. וככה ברחת? לא, ברחתי פעם הראשונה, זה רגע. ברחתי משם, רציתי לקפוץ באמצע דרך. הייתי בחור צעיר, הייתי... אבל עשיתי חשבון, לא כדאי, זה נוסע מהר. עשיתי חשבון, יעשה אותו דבר, מתי שאני יוצא מהר משם. באמת עשיתי, יצאתי מהר, התחלתי ללכת. אולי הייתי כבר 20 מטר, 30 מטר. כשהורידו את הזקנות, את הזה, זקנה אחת התחילה לדבר בספרדית. ילד, ילד, בוא תעזור קצת. איך שהוא שמע, הוא רץ, איפה אתה הולך? לקנות סיגריות. הפטנט שלי זה היה לקנות סיגריות. איזה סיגריות, יד תבוא יורות, תמות פה. עמדתי פה. עשו ביקורת על כולם, ואני הייתי צריך לעשות האחרון. הוא שמר אותי טוב. אחרון, נכנס לשם. מה קרה לך? מה אני אגיד? אני בריא כמו שור. היה לי, זה, איך אומרים, משקדים. כואב לגרון, יש לי פה שקדים בזה. הוא היה אנטישמי, מאמצר כזה. פתח את העת הזה, פתחתי. טאק, כמה שטירות. איך אומרים, הוא קילל את האמא שלי, וזה, והכל. בשביל זה באים לזה, בשביל זה באים... למרפאה. כן. השוטר, כשהוא ראה את זה, נתן לי כמה מכות עם הרובה, תפס אותי כמו סמרטוט, הכניס אותי בחזרה, סגר עם המפתח, חזרתי בחזרה. פתאום באה איזו קבוצה, לקח איזה שוטר, קבוצה של 10-12 ילדים, בשביל לעבוד. אני הסתרפתי מאחורה, גם כן. התחלנו ללכת. הגענו לאיזה צריף, שהוא היה צריך לפתוח את זה, ולקחת, איך אומרים, כל מיני... טוריה. טוריה וכל מיני דברים. באותו הרגע, טרק, אני עשיתי רק צד אחד. בשנייה, אחורה, חצי מטר. יש בין הגדר לזה, חצי מטר. עמדתי שם, ככה, מסתכל שמאל, ימין, אין אף אחד. וקצת, איך אומרים, איך שלא יהיה. הרגעת. כן. נחכה. אחר כך הם לקחו את הדברים, הוא לא ראה בכלל. אני לא יודע אם ראו את האלו החבר'ה שהיו שם, אני לא יודע. לקחו, הלכו. ואני לאט, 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 מתכופף למעלה, ל2.5 מטר גובה. מסתכל, אני רואה מצד זה ומצד זה, אחד פעם מרחוק. חייל. עם סוס ועם שמייזר. ומצד זה גם כן, סוס עם שמייזר. ואני התכופפתי, זה לא הזמן לקפוץ, חכה רגע. אחר כך, זה שבא פה, הוא הסתובב, התחיל ללכת יחד, לשם. אז אני עשיתי חשבון, יש עמוד אחד של חשמל רחוק, אולי 100 מטר רחוק. כשהם יהיו בעמוד הזה, אני אקפוץ. זה רק דמיון, מה העמוד יכול להסתיר את זה, אותי. קפצתי,